אלוהינו אדוני אחד. רבותיי, ברור לי שרוב האנשים ששומעים אותי עכשיו הם יהודים מאמינים. זאת הסיבה שאני מדבר אליכם. הרבה פעמים שואלים אותי למה אני מדבר אל הספרדים דווקא. אני לא מדבר לספרדים, אני לא ספרדי, לא נולדתי בצנעה. אני מדבר אל אחים קרובים מכיוון שעד שאתה מושיט יד לאח רחוק ובוא תוכיח לו שלא באנו מהקופים, בר מינן, שתורת ישראל היא אמת, תבינו רבותיי, הרי זה לא יאומן כי יסופר, אני כל פעם חושב על זה אחורה, אני לא מאמין. יהודים, יהודים, אני לא יודע, יש ערב רב בתוכנו, אני לא יודע, אבל כל פנים, אנשים שנקראים יהודים, חינכו אותנו בכוח, שהתורה היא שקר, שהתורה היא שטות, היא פרימיטיבית. התורה, תורת אלוקים, אני למדתי באוניברסיטאות, אני למדתי, אני קראתי, הסתובבתי בעולם. כל התרבות העולמית, כל הספרות, כל הפילוסופיה, הכל, הכל, כל התרבות העולמית, באחריות, נכנסת בקצה אחד, של תג אחד, של יוד אחד של התורה, ולא נודע כי בא אל קרבה. זאת תורת אלוקים, תורת בוהה עולם, שהוריד בהר סיני, נתן למשה רבנו להעביר אלינו. את זה זרקו לפח בר מינן, והלכו לבורות נשברים שלא יכילו המים. והמוחות כבר כל כך התאבטו, אני יודע, אני 40 שנה חייתי ככה. הרי ככה חינכו אותי. אז עד שאתה מושיט יד לאח רחוק, ותוכיח לו שעבדו עליך, וזה קשה. כי הוא כבר פרופסור, והוא כבר שחקן, והוא כבר מדען, והוא כבר עשה כסף, והוא כבר בתוך הזה, ונוח לו, והיצר כבר התנפח, והוא כבר נמצא בתוך העולם, והוא התבייש, הוא מפחד, ומה יגידו? עד שאתה הולך אל ההוא הרחוק, מאות אלפים עומדים פה לפנינו, כאן, אנחנו, יהודים בכל הארץ כולה, מאות אלפים רבים, מקריית שמונה בצפון עד אילת בדרום, מאמינים בבורא עולם. מה, זה מלחמה נגד דרי? זה מלחמה נגדך. אם אתה יהודי, ספרדי, ורוצה לשמור תורה ומצוות, ורוצה מקווה, ורוצה תלמוד תורה, זה מלחמה נגדך, שיהיה ברור לחלוטין. זאת תנועה עממית, אמיתית. זאת תנועה של עם ישראל שחוזר בתשובה. תבינו, רבותיי, אנחנו קוראים לזה לחזור לאבינו שבשמיים. הם, אותם רשעים, ביהירות, הם מסתכלים עלינו כמו על פרימיטיבים. אנחנו רוצים להחזיר את עם ישראל לימי הביניים. אתם תבינו. לחזור לתורה, לחזור למצוות, לחזור לשבת, לטהרת המשפחה, לחינוך הילדים, לאהבה. שלא יהיה גזל ולא ישבו בתי הסוהר ולא יהיה סמים. זה נקרא לחזור לימי הביניים. זה פסיכולוגיה של הפריץ. זה פסיכולוגיה של בעל האחוזה הלבן שמסתכל שם על העבדים השחורים האלה. מה הם פה? מה הם? הם חושבים שיקחו לנו פה את האחוזה שלנו ויעשו פה מה שהם רוצים? אנחנו כאן בעלי השלטון. אנחנו פה המנהלים. אנחנו נוריד להם את הראש. בא איזה שם הבחור צעיר, ספרדי, חושב שיעשה משרד הפנים, יחלק כספים לתלמודי תורה, למקוואות, לבתי כנסת, ללימוד... אנחנו נתפוס אותו. פושע יש לנו כבר. עכשיו זו בעיה למצוא פשע, נמצא לו את הפשעים. נחקור ונחקור ונחקור, שנה ושנתיים נמצא לו פשעים. אתם רבותיי, יש לכם מושג כמה אנשים נחקרו בפרשה הזאת? תנחשו, תגידו כמה, נו.
500, 600, 1,000, למעלה משלושת אלפים נחקרים. מה פה? רשת ריגול תפסו פה! רשת ריגול! החזיקו אותי בחקירה אחת, 7-8 שעות, בלי לאכול, פשוט להביא את האדם לידי חולשה, אחרי שחיפשו פעם אחת, חיפשו פעם שנייה, חיפשו פעם שלישית, חיפשו פעם רביעית, והיו לאחרונה פעם חמישית. אני רוצה לדעת, האם אין כאן מגמה פשוטה לשבור את האנשים מורלית? למעלה מ-70 תלמידים נקראו לחקירות. תלמידים בהווה ותלמידים בעבר. ומעניין שאחד השאלות ששאלו אותם, האם מהמלגה שקיבלת העברת כסף לאריה דרי? מבינים כמה שאלה מגוחכת וכמה היא מגמתית. עד היום אפילו דירה פרטית שלי אין לי. עד היום אני גר בדירה סחורה. אמרו לי על בניי, הם יגרשו אותם מכל מקום, לא יהיה למקום לא בארץ ולא בעולם. שאמרו לי שהילדים שלי הם מבריחי דולרים וזהב וכל מיני השמצה שאפשר ביודעם שאין לזה מקום בכלל. תוך כדי שיחה הוא סיפר לי שהנווט שלו במטוס, שהוא זרק אותו מחיל אוויר בגלל שהוא התחיל לחזור בתשובה, והוא חשש שהנגע שחזרה בתשובה יפשה בחיל האוויר. במהלך כל החקירה הייתה על השולחן של סגן ניצב גלבוע, שהוא ראש צוות החקירה, היה נייר שהיה כתוב עליו המילים אריה דרי, והיה על זה עיגול בלורד כזה. ואני יודע גם מנחקרים אחרים, אבל גם אני, אומר לי, חזר על זה כמעט כל רבע שעה. אנחנו אבל לא מחפשים אותך, את זה אנחנו מחפשים. אז תעזור לנו ותלך הביתה. אפילו לא היה מזכיר את השם, אני מתאר לעצמי בגלל שהייתי מוקלט במהלך השיחות. את זה אנחנו מחפשים. הוא הוציא לי פיסת נייר, שעליה היו 5 שורות, והוא אומר לי, נו, אתה חותם או שאתה הולך לבית סוהר, תחליט. אז מה כתוב כאן? אומר לו, מה זה משנה? זה האמת שאתה אמרת שאתה רוצה לספר אותה. אנחנו יודעים אותה, אנחנו לא צריכים אותך ממך. אנחנו רק רוצים שמישהו יחתום עליה. 5 שורות. האלה היו מפתח החקירה. אם אני הייתי חותם עליהם, הם הצליחו בחקירה. ללא החתימה שלי על המסמך הזה, הם נכשלו בחקירה, כך הם טענו בפניי. והם הודיעו לי שהם ינסו לגרום לי לכל לחץ שהוא כדי שאני יחתום על המסמך הזה. אז הם ניסו להסביר לי שאני אתחיל, בהתחלה אני אשב באבו כביר, וביום השלישי כשאני אקום בבוקר אני אמצא את אבי בתא השני ממול ואני ארגיש קצת לא נעים. ואחר כך יש סיכוי שהילדים יגיעו למשפחות מאמצות, כי אם אני לא אהיה בבית ולא יהיה מי שמפרנס אחרי תקופה, אז אני אפסיד את המשפחה. ועוד כל מיני סיפורים כאלה, ואני מדבר על כך שגיסי ואחי וכל מיני כאלה, את אחי, הם ירדפו במס הכנסה בארצות הברית. ואם אני לא אחתום על זה, אז הנזק שיהיה, ירסו משפחה. ומי זה דרי שבשבילו אתם מוכנים כל כך הרבה למסור את נפשכם? ונניח שכל מה שאנחנו אומרים זה לא אמת, זה שקר. אז לא שווה לכם לחתום בשביל לא לסבול כל כך הרבה? אפשר לקחת אדם, ולא משנה אם הוא אזרח פשוט, או איש שכונות מה שקוראים, או מכהן בתפקיד ציבורי, ולסגור אותו למשך 12 יום בתא איקסי, שהוא נחשב, כשנמצאים בו בדרך כלל, עבריינים שגם בבית סוהר הם מסוכנים בתאים רגילים, מסוגרים אותם שם. בתא שיושבים בו שני מחבלים מעזה ולתת לבלות איתם במשך 12 יום. כל שיטות החקירה הן ברמאות. אין שום קטע בחקירה שנעשה בתום לב או ביושר או באמת כדי לברר משהו. בשלב מוקדם מאוד של החקירה כל צמרת המשטרה ידעה שאין קייס מה שנקרא, ואף על פי כן הם המשיכו לחקור, כדי לחקור אין קייס אפשר לחקור רק ברמייה. יצא לי לשוחח גם עם שרים, גם עם חברי כנסת, עם פוליטיקאים, עם משפטנים, אפילו עם שוטרים, ושאלתי אותם במה דרי נחשד, על מה חוקרים? אף אחד לא ידע להגיד לי. לקחת בן אדם ולסמן אותו כחשוד, כי כך זה נוח, או כך זה מתאים, ונגיד לפוליטיקאים או לאנשים שיש להם את הכוח.
אפשר להיכנס אליו הביתה ולקחת לו את כל מה שיש לו ולא להסתפק בבית, לבוא אליו למשרד, להרוס לו את העסק, להרוס לו מפעלי חיים והכל זה בשם החקירה שאתה לא יודע בדיוק מה חוקרים ואתה לא יודע בדיוק על איזה עבירות מתבססים אתה רק יודע שעד שלא יתפסו אותך אז לא יפסיקו ואתה יודע שהסיכוי לתפוס אותך הוא קלוש כי אתה באמת לא עשית אף פעם דבר רע בזמן המעצר היה מאוד קשה זאת אומרת להסתדר עם 9 ילדים לבד זה מאוד קשה אני חושבת שזה כן עניין של הדתיות אפילו שאנשים אמורים שלא אומנם אנחנו אשכנזים אבל אני חושבת שהחקירה מתנהלת רק בגלל שארי דרי הוא ספרדי אבא שלי יהודי מבוגר שיריך ימים יהודי שהוא גם הכיר ירושלים, קיבל פרס על פועלו החינוכי למען עם ישראל. והם החליטו משום מה שגם אותו הם רוצים לחקור. האדם היה שרוי בפחד כמה ימים, יותר מכמה ימים. הוא ניתק את הטלפון בבית. הסתכלתי ברשימות של ההקצוות שהיו בתיק של החוקר, וראיתי שם מסמך הקצוות של עיריית חולון. בין היתר מופיע שם במסמך הקצבה נכבדה מאוד, להפועל חולון כדורסל. אמרתי לו לחוקר, להפועל חולון כדורסל, שנתנו מאות אלפי שקלים למטרה אחת ויחידה, כדי שיביאו שני קושים מאמריקה, שישחקו כדורסל, ויקבלו מאות אלפי דולרים. על זה אין שום חקירה, זה לא מרמה, לא הפרת אמונים, זה חוקים 100%. אבל כשמדובר בבניית בית כנסת ליהודים, שאין להם איפה להתפלל, שמתפללים בבית, זה מרמה והפרת אמונים? שמעתי קפיקות בלדלת, אז הלכתי ולא הגעתי למנעול, אז לקחתי כיסא ופתחתי את המנעול, פתחתי ואומרים לי, תקראו לאבא מהר מהר, אז אמרתי, הוא ישן ואסור מהר אותו. היה קצת חושך, ואני שמעתי קפיקות מאוד חזקות, חשבתי שזה גנבים או שודדים, שמתי את השמחה על הראש. הם נכנסו והם לא יכולו להסתכל כאן כי כל המיטות היו פתוחות. אז אמרו לנו לקום ולהתלבש ולסגור את המיטות. אז קמנו והתלבשנו מהם וסגרנו את המיטות. הם נכנסו והם התחלו לקחת כאן מלא דברים, להסתכל בכל מיני ארונות. פתאום אמרתי שהם לוקחים איזה מכתב שרשמתי לחברה שלי. אחרי זה אסור היה לצאת לנו לקנות לחם ואסור היה ללכת לגן ולבית ספר. הפכו אותי לחשוד, ואז שאלתי אותם ממני חשוד, חשוד בעבירות הקשורות כלליות. לא פירטו לי את איזה חשד שיש נגדי. ואז הוא אמר לי מפורשות, אתה יודע בעצם שאנחנו לא מחפשים אותך. אנחנו מחפשים את אריה דרעי. נלקחתי לבו כביר, שמעתי למעלה מעשרה ימים. במשך כל ימי שירותי באבו כביר, לא נלקחתי פעם אחת לחקירה. אנשים שהיו קשורים באיזה צורה שהיא אליי שנחקרו, זה מדובר על מאות אנשים. להערכתי זה מדובר על הרבה הרבה יותר מ-3,000. לא תיתכן חקירה כזאת ארוכה במשך שנתיים ולמעלה מזה, בלי שהמפקדים של המשטרה, אותם אנשים שממונים על החקירה, יקבלו עידוד מאנשים שהם ממונים עליהם. וזה בהחלט אנשים פוליטיים. אם זה שר המשטרה, ואם זה ראש הממשלה אפילו. לא נתקלתי עד אותם חקירות בתופעה שקוראים לה שנאה לדת, או השנאה למה שאנחנו מייצגים. ישבתי מול אנשים שראיתי שהם לא רק שהם משתדלים למלות את חובתם המקצועית, ועל זה אין לי תלונות עליהם, הם עושים את זה במין סדיזם, מין הנאה כזאת. היה קשה לקבל ולהתמודד עם תופעה שבה בחור צעיר, מרוקאי, הצליח לשקם את הכבוד של הציבור הספרדי, הדפוק והנרדף, במשך עשרות בשנים. אני לא יכול להשתחרר מהמחזות הכואבים שראינו, שהיו באים אלינו משלחות של רבנים, עסקנים, כל מיני אנשים מכל מיני מקומות בארץ והיו מספרים לנו שהם פונים לרשות המקומית, לראש העיר, לחברי המועצה, אם זה על בית כנסת, מקווה טהרה, בית ספר לילדים, את הגסות ואת ההשפלה
שבה הם היו נתקלים כשהם היו באים לבקש כאלה בקשות. ולפתע בא בן אדם ואמר לא עוד, ישראל השנייה זכאית לקבל את אותה יחס של ישראל הראשונה. אין יותר כיפוח. היום בא אדם מבית כנסת X או ממוסד Y ובא לראש הרשות, וראש הרשות היום צריך לתת לו יחס שוויוני. ישבו אנשים שלא יכלו לסבול את המצב הזה. אחד החוקרים ניגש אליי ואומר לי, תדע לך, אם לא תשתף פעולה, אם לא תאמר לנו את כל האמת, נצטרך להקים בשבילך אגף מיוחד בבית הסוהר. אנחנו מכירים את כל המשפחה שלכם. אתם גנבתם מיליונים. מיליונים אתם גנבתם. את חמך, אותך, את ארי דרי, את כולם נסיף בבית כלא. אז כמו שאמרנו, שנתיים חקירה, ולא סתם חקירה, אני רוצה שתבינו רבותיי, מבצעים צבאיים נגד הפתח לא עושים. שוטרים באמצע הלילה, מפה 30 שוטרים, מטעם 40 שוטרים, פריצות לתוך בתים, למי? למי? יצאתי כמו כל יהודי, התפלל לומר סליחות בבית הכנסת, היה זה בחודש אלול. אני אומר סליחות, ולביתי הגיעו שלושה שוטרים, בלבוש אזרחי, במכונית משטרתית. אשתי שבה לביתה מניתוח קשה, מתוך קיסרי רביעי קשה באופן מיוחד, והייתה נשפעת מההרדמה או מהזריקות ההרגעה שקיבלה. ולפתע פתאום אנשים משוטטים בבית התעוררו משנתם בבהלה איומה, הבת ישר מקיאה והאישה מבוהלת ובוכה. מה זה? מי זה? שוטרים, חפשים את בעלך, מה קרה? מה מחפשים את בעלי? מה, בעלי רוצח, גנב, סוחר סמים? מה קרה? אי אפשר לחכות עד שבא לי יחזור מבית הכנסת. מעניין מאוד התגובה של החוקרים. אם יש 480 אלף שקלים מתוך ה-500 לבתי עם, גגות של בתי עם, בריכות שחייה, מועדוני נוער, כל הדברים האלה, זה הכל לגיטימי, זה הכל מוניציפלי. כשיש 20 אלף שקלים מתוך ה-480 לבית כנסת, אומרים, זה פשע. אני במדינת היהודים, במדינת ישראל, אם אני משפץ בית כנסת, זה עוול, זה פשע. דבר כזה אני לא מבין, ואני אמרתי להם שאני מוכן ללכת לבית האסורים בשירה או בזמרה של פשעים כאלה. אני מרגיש פגוע מאוד כספרדי. כל החקירה הזאת היא חקירה פוליטית, הקרתה היא להכפיש את הספרדים, שיהיו ציבור רחב, גדול, אבל נשלט. הוציאו משופטים את מקסימום ימי המעצר שאפשר להוציא. והחזיקו עשרות ימים בחגים, בשבתות, בשביל לשבור. מאז שחוקקו את החוק הזה של חוק האזנות הסתר, לא היה מישהו שנעצר במשך 30 יום בתוך מעצר, הייתי מבודד, במשך 24 יום הייתי מבודד. ושישה ימים אחר כך עברתי לאבו כביר. ו-30 יום מעצר בית. אחרי זה? כן. במשך 24 יום אלף, כל יום חקירות מהבוקר עד הערב? כל יום חקירות מהבוקר עד הערב. ראש השנה זה היום הכי קשה, זה היום הכי קדוש, והייתי מתוך מעצר, באבו כביר. ויכולת להתפלל שם? אני ארגנתי פחות או יותר איזושהי תפילה מסוימת שם, לא היו סידורים. אין סידורים לספרדים, אף על פי שהוא שם, רובם ספרדים, צערנו הרב. קשה. ביקשת לצאת לראש השנה? ידע שביקשתי, הגשתי אפילו ערעור, והרב עוד יוסף שלח איזה מישהו מכתב שהוא רוצה להתחייב, שאני אעבור אצלו את החג, והוא ישמור עליי שאף אני לא אדבר עם אף אחד, להצמיד שוטר, לקחת שוטרים שאנחנו נממן אותם, שהם ישמרו עליי שאני לא אלך, ובלבד שאני אלך להתפלל, בשום פנים ואופן. אפילו השופט לא רצה לקרוא את המכתב של הרב עובדיה. הלכו והזמינו את הילדים שלי לתוך המתקן. ביקשתי מהם שלא יביאו אותם את הילדים לשם. היה קשה להם, עד היום הם כמאופקים. הם לא יודעים איך להגיד מה קרה ולמה זה. אם היו משקיעים את כל הכוח שלהם שהשקיעו בי לחינוך, לטרור, למלחמה בסמים, אני הייתי אומר, בפה מלא אני אומר, שהמדינה הייתה נראית אחרת, לא כמו שהיום נראה. אם לא הייתי מש"ס, לא הייתי עוזר של חבר הכנסת, הרב אריה גמליאל, לא היה קורה מה שקרה. איפה השנאה הזאת? וכל יהודי עם זקן ועם פאות.
לרבנים, לראשי ישיבות, ליהודים, אני מבטיח ואומר לכם, ביניהם צדיקים גמורים, אנשים שלא לשם שמיים, מלמדים תורה, מרביצים, לא משנה, אתה כזה כזה, אבל יהודי, יהודי, והסבא שלך נראה כמו היהודי הזה. אתם מבינים, בתור דוגמה שתבינו, מצאו צ'ק ממאות, איך מוציאו, תבינו כמה מוסדות חקרו, הגיעו ליד שרה, זה מוסד שמשאיל ציוד רפואי במעשה חסד של רב אורי לופוליאנסקי, מעשה חסד גדול, גם אני השתמשתי הרבה פעמים בציוד שלהם. אז מצאו צ'ק של גברת יפה דרעי ביד שרה על כמה? 6 מיליון שקל, 600,000 שקל, 6,000 שקל, 600 שקל, 60 שקל. מצאו צ'ק, שוחד, 60 שקל. חוקרים, חוקרות, וטלפונים, ומעצרים, וחקירות, ושעות חקירה, עד שיתברר שזה פיקדון שהופקד צ'ק, שלוקחים שם ציוד רפואי, צריך להפקיד צ'ק, שאם לא יחזירו את הציוד, הציוד יהיה פגום, אז בצ'ק הזה יגבו את הנזק. אני לקחתי מכשיר עדים לבת שלי מיד שרה, אז הם הלכו והזמינו את ראש יד שרה, שהוא נתן אולי שוחד לאריה דרי של 60 שקל. כל כך התביישתי, הרגשתי ממש מבוזעתי, לא אומרת אם אתם לא מתביישים. אני הייתי בחודש תשיעי להיריון, וקראו לי פעמיים. ואחרי הלידה גם קראו לי, הייתי 4 שבועות אחרי הלידה. אמרתי להם, רבותיי, אני אחרי לידה, זה לא עניין אותם, את מוזמנת להגיע. אין אדם שהיה קרוב אלינו שאני יודעת שהוא לא נחקר. החל מזה שמהנגר עד זה שעשה את השייש. נרדו לפרטים כאלה של הזמנת שייש, אז הופתעתי, זה לא מי יודע מה, הזמנת שייש לדירה זה לא דבר יקר באופן מיועד, או שצריך לבצע בעקבותיו חקירה. יש פה שייש ב-700 שקל, היא לקחה בקנה מידה של 400 שקל היום. אומרת להם את ההזמנה, סוג השייש, הכל מתויק אצלי יפה. כל דבר הם מטילו בספק, זאת אומרת, הכל צריך להיות שקר, הכל צריך להיות מכוון למה שהם רצו. הם רצו שיהיה בדיוק ההפך מה שכל אחד מהם אמר. זאת אומרת, הנגר ברגע שהוא נתן להם את הכל, וזה לא היה תואם לתוכנית שלהם, הם רצו תוכנית אחרת. וכנראה שהם גם ציירו לעצמם תוכנית אחרת. וזה לא טעם לתוכנית שלהם, אז כולם שקרנים. אמרו להם, אבל לא מבין. תראה, הכל היה פה מסודר, הכל היה נקי, הכל היה מסודר. למה אתה אומר ככה? הם החליטו שהאריה דרעי מושחת, שקרן, גנב, הכל. עכשיו, לא מסתדר להם, אז צריך עכשיו לחפש תוכנית אחרת. צריך להביא מקצוענים יותר גדולים יהנדסו תוכנית אחרת. כל השכנים, ממש כולם, כוונה 100%. מי קודם כל, מי שהיה בדירה שלנו, מי ראה מה ראה. זה היה אבסורד. מישהו בדק את דירות הפאר של שרים אחרים, של מנכ"לים אחרים, של עסקנים מפלגתיים אחרים, מישהו ראה את דירות הפאר, וילו? רבי דרעי רוצח. האמא המאמצת של אשתו של רבי דרעי נהרגה בתאונת דרכים, ומזה הייתה ירושה, ומזה הופשרה קניית הדירה. אז אחרי שירדו כבר מהדירת ואין, ולא מצאו פה, לא מצאו פה, אם את התאונת דרכים הזאת, השם ירחם ושם יגן, מה שאתה רוצה, רבי דרעי לא ביים או ביצע אותה, כלומר, כן, שכר אנשים שיהרגו את האמא המאמצת של אשתו, כדי שהם ירשו את הכסף ממנה. אתם מבינים, רבותיי? עד כמה תירוף הדעת, ההשתוללות, איזה שנאה, רק נחש שונא ככה. הם שלחו חוקרים לארצות הברית לברר, קודם כל, הם חשבו שאולי מצאו איזה הזדמנות ככה טובה להתלבש עלינו, הרי הם ניסו בכל כך הרבה דרכים ולא הצליחו. הם החליטו שאולי כדאי לבדוק פה, אולי היה איזה רצח, אולי, ואולי אנחנו מעורבים ברצח, הם יכלו להגיד בארצות הברית, כן? מה פתאום זוג פולנים יאמצו פרנקינה? מה פתאום שהם יתרמו את זה לקרן הקיימת? מה פתאום שהם ייקחו ספרדיה והם יאמצו אותה? או דברים כאלה למיניהם. הרי אתה רואה שיש להם מגמה. הרי זה ברור, בסך הכל שאבנו אחד מהשני המון, המון כוח. ולא פעם אני הרגשתי שאני המחזקת,
ופעמים רבות ציפיתי שהוא יחזק אותי. יש לי את הילדים שצריך לקפל בהם, צריך להראות שבעצם כלום לא קרה, וזה לא קל. ואתה קם בבוקר ואתה בעצם לא יודע לקראת מה אתה קם. איזה כותרת ראשית תהיה היום בעיתון? אז עוד כותרת ועוד כותרת ועוד כותרת, בלי בושה. עיתון מגייס את עצמו למלחמה. הוא לא עשה את זה לאף נגד אף שר, הוא לא עשה את זה. פה, ספרדי, חרדי, דבק בתורה, דבק בדעת גדולי ישראל, ומקים בארץ תלמידי תורה, מקוואות, והוא עומד בראש גוף שעם ישראל מרים אותו מתוכו, עם ישראל מוציא את הגוף הזה. את זה הם רוצים לחסל. זאת מלחמה נגד התעוררות עם ישראל לתורה ולמצוות. הם בחושים הטבעיים שלהם קלטו, אותם רשעים בודדים, קלטו, שזאת הסכנה האמיתית לשלטון הרשע. שזאת הסכנה האמיתית שכאן באמת עם ישראל באמת חוזר בתשובה, באמת חוזר לביב, אין חוכמות. בלי אידיאולוגיות, בלי פוליטיקה, תשובה פשוט, זאת אמת. והמלחמה היא נגד התנועה העממית הזאת, נגד תנועת החזרה בתשובה, נגד תנועת חזרת עם ישראל לביב שבשמיים. זאת המלחמה האמיתית. דרי הוא רק קצה הקרחון. דרי הוא רק היה צריך להיות הסמל, אנחנו, למען יראו ויראו, אנחנו נראה לכם שלא ניתן לכם. מה זה? אני לא מבין. אנחנו משלמים מיסים, לא? אנחנו כאן אזרחי המדינה, זה בדיוק כמו כל אחד. שירתנו בצהל, משלמים מיסים, עובדים, פועלים, אז הכל זה... אני רוצה... איפה הרשות המחוקקת ששולטת, הכנסת, ועדה, רבותיי, על מה אתם זוכים? מיליונים שקלים, לתפוס את אדון דרעי. תראו לי מפלגה. תראו לי גוף, תראו לי ציבור, שיחקרו שנתיים ימים את השלוחים שלו במפאי, במפם, בקיבוצים, בליכוד. אנחנו תכף נביא, אני תכף אראה לכם, עשינו קצת מחקר קטן בעיתונות, כמה פרשיות שותקו, כמה פרשיות יחבלו מתחת לשולחן, שמו מתחת לשטיח, פשוט אשכרה ללא שום. העיתונות שותקת, המשטרה שותקת, מישהו במערכת המשפט שותק, יועץ משפטי כזה אחר. שלום, אין פרשה, אין! נתיבי נפט, שר המשפטים של אז, יעקב שמשון שפירה, מעורב באינטרס של חקירה ושתקה. סוף 71, 72, פחות משל, אין תיק. משה דיין, עתיקות, זה נקרא גניבה, זה נקרא גזלה, אני יודע איך קוראים לזה, התחיל באוקטובר 72. לא הייתה חקירה משטרתית. למה לא הייתה חקירה משטרתית? יועץ המשפטי לממשלה טען שהכל בסדר, אין צורך לחקור. קבע, אין צורך לחקור. למה? ככה. אבא אבן, היה חבר כנסת, היו לו חשבונות גדולים בחוץ לארץ, עבירה פלילית, 8/6/77. בסופו של דבר הנושא טופל על ידי שר האוצר, יהושע רבינוביץ'. במקרה שניהם היו במפאי. במקרה, טופל, כי למה? אבא אבן טען שיש לו אישורים מתאימים, הסיפור הושתק, הוחלק, יוסף בורג, הבן שלו כבר לא יודעים מה, 13/10/80, תיק אפרסק, העברות כספים למוסדות מקורבים, השר בורג פשוט פיקח, פיטר את מפכ"ל המשטרה, שלום, אין חקירה, 1/1/81, פיטר, שלום, אין חקירה, אין חוקר, אין חקירה. אריה גורל השתמש 100,000 מכספי העירייה לקידום מסע הבחירות שלו, 16/5/84. היועץ המשפטי לממשלה סוגר את התיק ב-18/1/85. אחרי 4 חודשים, אומר, אמר לגורל, תחזיר את הכסף. הוא אמר, טוב, להחזיר? לא יודע. שמעון פרץ, 87, פורסם שקיבל שעון זהב מהמיליונר בלס. אף אחד לא בודק מה בלס קיבל בתמורה. התיק נסגר, לעיתונות החוקרת, לשופטת, לשום דבר. לרב אריה דרעי יש הרבה זכויות, אבל אם היה לי 1% בזכות הזאת שיש לו, שניסה קצת להגביר תורה בישראל, קצת תלמודי תורה, קצת לאזן את הקיפוח המשווע הזה, הייתי מאושר, הייתי שמח. ועל זה נלחמו נגדו. ביום בהיר אחד החליטו, כנראה שכבר חודשים הם יזמו את הדבר, והחליטו, מקימים צוות חקירה מיוחד לדברי מפכ"ל המשטרה, למעלה מ-50 קצינים. לפי מה שידוע לנו, בחודשים מסוימים היו למעלה מ-80 חוקרים. הקימו חפ"ק, מי שלא יודע מה שזה. חדר מלחמה. הקימו מטה פיקוד מיוחד ליד משרד הפנים, כדי לפרוץ למשרד, כדי שחלילה וחס בשבת
אף אחד לא יגרוס מסמכים. ויום בהיר אחד, בבוקר, פרצו למשרד הפנים, לא השאירו פיסת נייר אחד במשרד הפנים. יום שלם, הביאו טנדרים, וכל עם ישראל ראה את התמונות, צלמים של ידיעות אחרונות מחכים למטה, ומצלמים איך מוציאים ארגזים של ראיות פליליות. כשזה היה מסמכים של משרד הפנים, העלו אותם על טנדרים, ומאותו יום, יום-יום בעיתונות, יש כבר כתב אישום מוכן, יש חומר מפליל, יש דברים שממש אני לא ידעתי מה לעשות. האם לשתוק? האם לקום ולהגיד מיד את הרמאות? להסביר מיד את המטרה האמיתית של העניין? אבל החלטתי, אולי זה חלום רע, אולי הדבר הזה ייפסק. אולי כשהם יראו את האמת, מישהו יטעה אותם, ופתאום יראו שהכל עבר בצורה קשרה ביותר, בצורה החוקית ביותר, דרך הרשויות המקומיות, שהלכו למוסדות קיימים, למוסדות תורה, למוסדות חסד, למקוואות, לבתי כנסת. ושתקתי, ואמרתי, ברגע שתבוא משטרת ישראל לחקור אותי, אני אשתף איתה את מלוא הפעולה, ואני אתן לה תשובות מפורטות על כל שקל ושקל לאן הוא הלך, על כל נושא ונושא. לצערי, במשך 5 חודשים, שלמים, המתנתי לשם. אף אחד לא בא לשאול אותי שאלה, אני רק קורא דרך העיתונות. קצין בכיר במשטרה, יש לנו כבר חומר מפליל להגיש כתב אישום. זה כל זה לפני 1.5 שנים, לפני למעלה, קרוב ל2 שנים. וכן הלאה, אני מקבל דרישות שלום מהעיתונות. כשמצד אחד ידיעות אחרונות בכתבות ענק, בהשמצות, בבידוי של סיפורים, ומשטרת ישראל מצד שני, עם מסות חוקריה, פושטים על כל מקום בארץ, על כל מוסד תורה, על כל עירייה, מנסים לראות אולי איזה ראש עיר שתף איתם פעולה, אולי איזה מנהל מוסד, וממשיכים וחודרים. אבל את האמת עדיין לא ידעתי. חשבתי שבאמת הם בודקים עברות כספים לרשויות המקומיות. כשראו שבתיק הזה קשה מאוד ללכת ולהסביר לעם ישראל, מה קרה? אחרי 40 שנה, איך שהמדינה מתנהלת, פתאום ילבישו תיק והם רואים שאין להם שום דבר. מה יגידו? שארי דרעי במשרד הפנים העביר כספים למוסדות דת? קשה מאוד את זה בבית משפט. קשה מאוד את זה להסביר לציבור. מה קרה? מה לא מותר? מה לא לגיטימי? למה זה אסור? למה ליהודי זה מותר וליהודי אחר אסור? למה לקיבוצים, למושבים, לכל מגזר אחר מותר? למה לכל נושא של כדורגל, ספורט, נוער, בזבוזים של מיליארדים שקלים לתרבות יוון מותר? אבל כסף פרוטות יחסית למקוואות, לבתי כנסת, לתלמודי תורה, לאל המעיין אסור, לישיבות שרובצים תחת המסע הכבד של עול הכספי, למה לזה אסור? למה להציל ילדים מהרחוב, שלא יסובבו ברחובות, אסור לתת להם כספים? אבל לעשות חוגים לפסנתר, לחלילית, לכל מיני דברים אחרים, לזה מותר. למה מותר לבנות בניינים של מתנסים מפוארים בכל עיר ובכל כפר מותר, אבל לבנות מבנה דת אסור? קשה מאוד להסביר. החליטו, אין ברירה אחרת, אנחנו חייבים גם לגלות שהמטרה, שיש לנו פה עסק עם פושע גדול, שגנב כספים לכיסו, והתחילו סיפורים של 4 דירות. בכל החקירות הקשות ביותר במדינת ישראל, מקימים צוות של 2, של 3 חוקרים. צוות של 50 חוקרים, מישהו יכול לתאר לעצמו כמה האזנות לטלפונים, כמה בילוש, כמה אנשים נסו לחוץ לארץ. לבדוק, לחקור, באירופה, בשוויץ, באנגליה, בצרפת, באמריקה. קציני משטרת ישראל הולכים במשימת הקודש. יש פה דבר, לא עבריינים של סמים, לא גנבות, לא פשיעה. עיקר המטרה, 2 שנים משטרת ישראל, זה הנושא המרכזי שלה. חקירת השר דרעי. ויום יום מלעיתים את העיתונות. אוטוטו אנחנו עומדים כבר לתפוס אותו. יש לנו כבר כתבי אישום, 20 תיקים, 30 תיקים. גילינו חשבונות בנקים, גילינו דירות, גילינו דברים אחרים. וכל זה חשוב לזכור, לפני שמישהו טרח לבוא ולשאול אותי שאלה. אולי מישהו יטעה אתכם, אולי אני יכול לפתוח את עיניכם, אולי אני יכול להראות לכם את הכל, אבל לא. עורכי דין שלי אמרו לי, מהניסיון שלהם, שעוד לא הייתה חקירה כזאת בתולדות מדינת ישראל, והם לא יודעים אם יש עוד מדינה דמוקרטית בעולם שמנהלת חקירה כזו. אין שום סיכוי בעולם שהמשטרה רוצה להגיע לחקר האמת. אין שום סיכוי שאם אתה תמסור את הגרסה שלך, הם יקבלו אותה. ההפך, הם ישבשו אותה, הם יסלפו אותה, הם יסרסו אותה.
הם ידליפו הדלפות לעיתונים. ששר הפנים בחקירה שלו אמר כך, הם ילכו לאנשים אחרים ויגידו לו שר הפנים אמר עליך כאלה דברים, והם ינסו בכוח לשבור אנשים, שאולי מישהו ישקר, שאולי מישהו יסכים להיות עד מדינה. את כל הסיפורים שמלעיטו את עם ישראל, את כל הלשון הרע, אין להם את האומץ לבוא ולהגיד, לא מצאנו. הרי לפני שנה, פרקליטת המדינה דורית בייניש, הכריזה לכל עם ישראל, שהיא ממליצה להעמיד את שר הפנים לדין על 9 תיקים בנושא הרשויות המקומיות. לפני שנה, איפה התיקים הללו נמצאים היום? למה לא מגישים אותם? למה לא מגישים אותם? כל שבועיים, שר המשטרה רוני מילו, עולה על דוכן הכנסת, ולכל מחאותיהם של חברי כנסת חילונים, ושלא שייכים לש"ס, ששואלים שאלות קשות מאוד, מה קורה עם החקירה? למה החקירה נמשכת? כל שבועיים הוא עולה על הבמה ואומר, רבותיי, החקירה מסתעפת, החקירה חמורה מאוד, עוד שבועיים אנחנו נגמור. וכך במשך שנה שלמה, בלי בושה. הרבה אנשים שואלים אותי, אני מופיע הרבה בארץ, הרבה חברים אפילו מהפוליטיקה, שואלים אותי, איך יש לך את הכוחות? ואני מבין כבר את הרמיזות שלהם. הרי ראינו אישי ציבור אחרים, שברגע שעשו להם 10% מה שעשו לך, לא החזיקו מעמד. איך אתה מחזיק מעמד? מאיפה יש לך את הכוחות? חושבים שאני איש חזק. אני רוצה להגיד לכם, אני בכלל לא איש חזק. ואני רוצה להסביר לכם באמת מאיפה הכוחות הללו לעמוד, וקשה מאוד לעמוד. אי אפשר להתעלם ולהגיד שזה לא מוזיז לי, זה לא מפריע לי. זה מאוד מפריע, זה מאוד כואב. והיו לי הרבה רגעים של שבירה. קשה מאוד לעמוד מול המסע הזה. יום יום, גזרה חדשה. כשאתה הולך לישון בלילה, עם איזה בשורה אתה תקום למחרת? כמעט כל שעה בחדשות, פרשת דרעי ופרשת דרעי. זה לא נעים, קשה מאוד לתפקד. ואני השתדלתי להמשיך לתפקד במשרד. המשכתי לפעול יום יום. וההפך, ברוך השם, תנועת ש"ס בשנתיים האלה התחזקה יותר. קמו עוד עשרות תלמודי תורה. כשהגענו לעיירה כמו יוקנעם, בשעה 22:30 בלילה, והציבור מצפה לרב משעה 20:00 במגרש פתוח, קרוב לאלף איש. לא מחלקים אוכל, לא מחלקים בידור, לא תזמורת. כל המטרה של הערב, לשמוע דברי התעוררות ותשובה מהרב עובדיה יוסף. ומי זה הציבור? אין שם אפילו 10 אברכים בכל יוקנעם. ציבור של עמך ישראל, בחורים ובחורות, בלי כיפות, עם לבוש לא צנוע, מחכים לשמוע. ובסיום הערב, כשמורנו ורבנו עושה קבלת אור מחות שמיים, ואומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואתה רואה את הבחור בלי הכיפה, שם את ידו על ראשו, ואתה רואה את הבחורה שלא לבושה בצניעות, עומדת בצד, עם דמעות בעיניה, ואומרת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השם הוא האלוקים, זה הכוח שנותן, מזה הם מפחדים. כיוון שגם כשראש ממשלת ישראל מבקר ביוקנעם, אין יותר מ-100 איש שבאים לשמוע את דבריו. וכשמגיע מנהיג הרוחני של הדור, ובכל עיר בארץ, בחודש אחד, למעלה מ-100,000 יהודים שומעים אותו, ומקבלים עליהם אור מחות שמיים, בדמעות, ברגש. ולאחר מכן, קובעים עתים לתורה, מתקרבים ליהדות, הולכים לסמינרים, חוזרים בתשובה. שולחים את ילדיהם לתלמודי תורה, את בנותיהם לבתי ספר תורניים. מי שראה את העצרות ההמונים ביד אליהו, מי עוד מסוגל לכנס במשך שנה אחת, 3 פעמים ביד אליהו 10,000 איש? לא לבחור חברי כנסת, לא לראות משחק כדורסל, לא לשמוע בידור, אלא לשמוע דברי תורה עד 2 בלילה, לשמוע את השופרות, לשמוע את הסליחות, לשמוע זעקה של המונים, השם הוא האלוקים. זה דבר שאי אפשר לעבור עליו בשקט. זה מפחיד את הסטרא אחרא. זה מפחיד את השטן. חייבים לעשות כל דבר כדי להפסיק את המהפכה הזו, כדי לשתק את המנגינה. זה נותן לי את הכוח. שאת המהפכה הזו, את היעד הזה של לעזור לעם ישראל לשוב למקורותיו, אני, נפלה לי זכות להיות אחד מהשותפים בה, עם עוד הרבה מחבריי. כל אחד מכם שיעשה חשבון לנפש, גם אם הוא הגיע למנוחה ולנחלה, גם אם הילדים שלו לומדים בתלמודי תורה, גם אם הוא חזר בתשובה,
שיסתכל על הילדים מסביב. לצערנו הרב, למעלה ממיליון ילדים במדינת ישראל. אפילו פסוק שמע ישראל הם לא אומרים, הם לא יודעים, תינוקות שנשבו. כל העלייה הזאת של מאות אלפי יהודים מרוסיה, מבוכרה, מי ידאג להם? בעזרת השם יתקיים בנו הפסוק, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. ובעזרת השם, אם פעם שעברה לנו 10,000 ילדים בתלמודי תורה, במשך 4 שנים הקרובות יהיה לנו 100,000 ילדים בתלמודי תורה. ואם בנינו מאות מקוואות, במשך 4 שנים הקרובות לא נשאיר יישוב או שכונה בלי מקווה, לא נשאיר יישוב או שכונה בלי בית כנסת, לא נשאיר יישוב או שכונה שלא יהיה בשיעורי תורה, שלא יהיה בכולל, שלא יהיה בישיבה. זה המהפכה האמיתית בעם ישראל. וזה בידכם, אחי ואחיותיי. ולא צריך לחכות שיארגנו אתכם, לא צריך לחכות שיבואו אליכם פעילים. כל אחד בשכנים שלו, בבניין שלו, ידפוק מדלת לדלת ויראה לו מה הוא הצליח, ברוך השם, מה הילדים שלו הצליחו. ויגיד, אתה רוצה להיות שותף לדבר הזה? סוף סוף, לאחר 40 שנה, היהדות הספרדית על מנהיגיה האמיתיים הרוחניים, הרב עובדיה יוסף, זקפו את קומתם של כל יהודי ספרד. מתחילים לראות את המורשת המהוללה והמפוארת של יהדות ספרד. כבר אתה לא רואה יהודים ספרדים הולכים עם הראש למטה. יהודים יש להם נציגים, יש להם מוסדות, יש להם מורשת, יש להם גדולי ישראל שלהם. ואם את זה חלילה וחס יחלש, במשך 10 שנים זה לא יחזור מחדש. והכל תלוי בכם, כיוון שמי שיביא צביון יהודי למדינה הזו, מי שיחזיר עטרה ליושנה, זה רק יהדות ספרד. אני מאמין באמונה שלמה שאין יהודי ספרדי במדינת ישראל, שחלילה, גם אם הוא לא שומר תורה ומצוות, שהוא ניתק את דרכו מבורא עולם ומהמסורת של גדולי ישראל. עדיין יש ניצוץ בתוך ליבו, עדיין הוא זוכר את אביו, את סבו, עדיין הוא זוכר מה זה פתיחת כל נדרי ביום הכיפורים, עדיין הוא זוכר מה זה בית כנסת. אחים ואחיות יקרים, מה שאני אומר לכם, זאת אמת החיים שלי, את זה אני אומר לילדים שלי, להוריי, לחברים שלי, זה לא אני המצאתי את זה וזו לא השקפה שלי, זה כתוב בתורתנו הקדושה. הלוואי ואתבדה, אבל כתוב על התקופה שלנו, על עקבתא דמשיחא, שהצרות תלכנה ותגברנה. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אקטין על אקטין לישראל. זה סימן עקבתא דמשיחא. מה נאמר בתורה על זה? אתה תשופנו ראש, והוא, הנחש, ישופך עקב. עכשיו שזה עקב, עכשיו הוא נושך. מבפנים ומבחוץ, והא והא תליא. רבותיי, הסתרא אחרא מתגברת בתוכנו. הם הולכים נגד התורה. הם רוצים לנשוך את הנשמה של עם ישראל. הם רוצים לעקור אותנו מהברית שלנו עם בורא עולם. וככל שהם מתגברים מבפנים, כך האויבים שלנו מתגברים מבחוץ. ממש הא והא תליא. הרמ"ק אומר, רבי משה קורדובר אומר, וכל עוד שיש בישראל רשעים, אחוזים בהם, האך אפשר שיתבטלו החיצונים ורשעים ברשעתם. והקדוש ברוך הוא בעל הדין והמשפט ביושר אמונה ואין עוול. באים שרים של אדום וישמעאל, אומרים, אתה רוצה לעשות דין בנו? מה עם אלה? מה עם היהודים עם הבנים שלך? איך השבתות שלהם נראות? איך תרת המשפחה? איך הכשרות? ברכות, תפילות? לאן הם שולחים את הילדים שלהם? לתלמודי תורה או לכל הטומאה ולשעטנז ולכלאיים? ומזה הגויים מקבלים כוח. זה נורא, רבותיי. כך כתוב בתורתנו הקדושה. מה שאנחנו נתרחק יותר מבורא עולם, חס וחלילה וחס, ככה הם מקבלים יותר כוח. תראו איזה מלחמה נעשית בתוכנו נגד תורה ומצוות, שלא היה דבר כזה בכל תולדות עם ישראל. מגדלים חזירים בארץ ישראל, נלחמים על גידול חזירים. זה לא יאומן, יהודי תמיד שיקץ את החיה הטמאה הזאת. היום נלחמים בכנסת שיגדלו חזירים. כתוב בתורה שחזיר נעץ ציפורניו בחומת הר הבית, נזדעזע ארץ ישראל טק על טק פרסה. נלחמים נגד בני התורה, נגד גדולי התורה, נגד לימוד התורה. ומה קורה בחוץ? אנטישמיות נוראה. בצרפת מקבל מפלגה אנטישמית, מקבלת 15% רשמי. אמריקה, 7-8 חודשים לפני הבחירות, הולך אשכרה נגד ישראל. הוא מעדיף את הקול הימני, את האנטישמים באמריקה על היהודים. אתם מבינים מה משמעות הדבר? והיהודים שותקים על הפנים.
מתרוששים, יהודים בכל העולם מתרוששים. זה לא מובן בדרך הטבע, רבותיי. זה כתוב, עד שתכלה פרוטה מן הכיס, ממש על הימים האלה. בגרמניה, ראש הממשלה הגרמני מקבל נאצי מוצהר, לא רוצה להזכיר את שמו התמה. הוא היה מזכיר האום ופיתרו אותו כי היה נאצי, והוא מקבל אותו על אדמת גרמניה בכבוד מלכים, והקונגרס היהודי העולמי משמיע כל ענות חלושה, מורחה, מחאה, הוא קם ואומר, ראש הממשלה הגרמני, היהדות הבינלאומית לא תגיד עוד מי לקבל על אדמת גרמניה, הריבונית. זה מזכיר לכם משהו, יהדות בינלאומית נגד ריבונות גרמניה. הערבים מסביבנו, רבותיי, יש להם פצצות אטום, השם ירחם. על מה אנחנו בנינו פה עשרות שנים האלה? על כוחי ועוצם ידי? אמרנו בורא עולם בכוחי ועוצם ידי ב-500 מטוסים שיש לנו? לא יאומן, רבותיי. תבינו. ברוך השם, בורא עולם הפריד ביניהם, עשה ביניהם מלחמות, אבל מה יקרה אם מידת הדין תתגבר? מה יקרה בר מינן? מאות מיליונים מוסלמים, אלג'יר וטוניס ומרוקו ומצרים ולוב וערב הסעודית וירדן וסוריה ועיראק עם הכסף ועם הנפט ועם כל העולם איתם ועם הפצצות, יש להם מערכות טיל. מה אנחנו, מה? באנו פה למות מות גיבורים? בדם ואש יהודה נפלה, בדם ואש שם ירחם. הקנאים המטורפים האלה שיש בתוכנו שכבר החריבו פעם אחת את הבית. רבותיי, אין לנו הצלה אחרת. אנחנו חייבים לדבק בבורא עולם. הגיעו הימים שכתובים במשנה בסוטה, בעקבות משיכה. חוצפה ישגה. איזה חוצפה, איזה עזות רוח ברחובות, בלבוש, בהתנהגות, בדיבור. ויוקר יאמיר. ונגד עינינו. הגפן תיתן פרייה והיין ביוקר. נכון, הארץ תיתן פרייה. אין לאנשים כסף לקנות. והמלכות תהפך למינות. ממש לנגד עינינו, אפיקורסים. שולטים בנו. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. איפה אנשי הגבול מסתובבים? איפה אנחנו צריכים היום הגנה? בתוכנו, 2 מיליון או כמה, אני לא יודע כמה מהם, מסתובבים סכינים בתוכנו. על מי אנחנו בונים, רבותיי? ולאף אחד אין שום תוכנית. הם חסרי ישע. זה צועק מכות, וזה צועק פשרה, וזה זה. אנא, תבינו, רבותיי. איך נגמרת המשנה בסוטה? נערים פני זקנים ילבינו. זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה וחמותה, אויבי איש אנשי ביתו. איך היחסים בין הורים לילדים היום, בכל הארץ. פני הדור כפני הכלב. 1,000,000 יורדים מן הארץ. 100,000 משתמשים בסמים. הבן אינו מתבייש מהאביו. ועל מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. אבינו רבותיי, הדברים תלויים בנו. אנחנו יכולים לקצר את התהליך הנורא הזה. אנחנו יכולים להביא את הגאולה לא במלחמות, לא בהפגנות. רק על ידי התקדשות לקדש את הבתים שלנו. לקיים תורה ומצוות, ששבת שלנו תהיה שבת קדושה, ולא נתתו לגוי הארצות, ולא ינחלתו לעובדי פסילים. גם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לישראל עמך נתתו באהבה. לזרע יעקב אשר בם בחרת, עם מקדשי שביעי. בורא עולם קידש אותנו כמו איש מקדש אישה בטבעת, בורא עולם קידש אותנו לו במצוותיו. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו. קידש אותנו לו במצוותיו, רבותיי, וזאת היא ההצלה היחידה לכלל ישראל. זאת היא הצלה היחידה לכל אחד ואחד מאיתנו. הלוואי ויפתח הלב שלנו ונבין את זה, רבותיי. הדברים הם נוראים ואיומים. לא, אנחנו לא מדברים איתכם לא על מפלגות, ולא על שטויות ועל דברים קטנים. מדברים איתכם על הצלת חיינו. הצלת חיי הילדים שלנו, נשותינו, המשפחות שלנו. הצלת כלל ישראל. אין לנו הצלה אחרת. על מי יש לנו לשען? על אבינו שבשמיים. אחים ואחיות יקרים, תבינו את זה. לא יעזור, אני מסורתי, אני בסדר, אני צם ביום כיפור, הולך עם כיפה. אשר קידשנו במצוותיו, להידבק בבורא עולם, בתורה ובמצוות. והדברים קלים. אנשים אומרים, טוב, אבל איך? זה קשה לחזור בתשובה. רבותיי, תאמינו לי, אם אני חזר בתשובה, אין פחדן שלא יחזור בתשובה. הלל מחייב את העניים, יבוא אחד, רציתי לחזור בתשובה, אבל הייתי עני, לא היה לי גרוש. ישאלו אותי יותר עני מהלל. הלל היה שקל ביום מרוויח.
חצי שקל נותן לחם וחצי שקל לבית המדרש ללמוד תורה. יבוא אחר יגיד, רציתי לחזור בתשובה, אבל הייתי עשיר, מיליונר, לא היה לי זמן. יש לו יותר עשיר מבן חרסום, היה מיליארדר, עשה כל חייו בתורה. יבוא שלישי יגיד, רציתי לחזור בתשובה, אבל פחדתי, הייתי פחדן. יש לו יותר פחדן מאורי זוהר, לא יכול להיות. אם אני חזרתי, אין אחד שלא יכול לחזור. אני אמרתי על הכיפה הזאת, אתם רואים, הכיפה השחורה הזאת, בחיים, אני לא הולך עם כיפה שחורה, יורידו לי, לא אלך. אחרי שבועיים הלכתי עם כיפה שחורה. מה קרה? הסתכלתי בראי, אמרתי, אוי, אני בחיים שלי. נרגעתי עוד רגע אחד, עוד רגע הסתכלתי, אמרתי, מה אתה מתבייש? סבא שלך נראה ככה. מה אתה מתבייש? ללכת עם עגיל באוזן, ועם קוקו, ועם צמא, וחצי ערום, זה לא בושה. ולראות כמו יהודי, שואלים אותי, למה אתה הולך עם הבגדים השחורים האלה? אני הייתי בצנחנים, לא ראיתי כנפי צנחן גם בפיג'מה, רציתי שכל אחד ידע שאני צנחן. עכשיו אני ביחידה הכי נבחרת בעולם. אני שייך לעם ישראל, אני רוצה שכל אדם, כל גוי, יראה אותי משם הולך יהודי. בושה, בזה אנחנו צריכים להתבייש. ככה תמתמו לנו את השכל. שכל אופנה של עשיו וישמעאל, הכל הולך. ולהיות יהודי, בזה אנחנו מתביישים, אחים ואחיות יקרים, הדברים פשוטים, קרוב הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. כך אומר משה רבנו, ומשה רבנו מדבר אל כל אחד ואחד מאיתנו, קרוב הדבר מאוד, תתחילו. פיתחו לי פתח כחודה של מחט, אומר בורא עולם, ואפתח לכם פתח כפתחו של עולם. אין אבא בעולם שאוהב את הבן שלו יותר מאשר בורא עולם אוהב כל אחד ואחד מאיתנו. אומר פיתחו לי פתח. אתם חייבים לפתוח קודם, אני אכנס, אני אביא לכם קדושה לבתים, לנשמות. בדרך שבה אדם רוצה לילך, בא מוליכים אותו. תרצו, תתפללו, תגידו בורא עולם קשה לי, אני מבייש, אבל תגידו. אומר בורא עולם, אנוכי השם אלוקיך, המעלך מארץ מצרים, הרחב פיך והמלאהו, אין תרחיב את הפה. אני יוצא איתך מדרגה של עבד לבהמות, ועשית לך דרגה של בן של בורא עולם, אז יש דבר שנבצר ממני, שאני לא יכול לתת לך. הרחב פיך, תבקש, מה תבקש? טלוויזיה? אתה ייקח אותה לעולם הבא? וילה, טפטים, כסף, מה תיקח לעולם הבא? רק מצוות. הרחב פיך המלאו, תבקש, בורא עולם, תן לי כוח. בורא עולם, תן לי שמחה ותענוג בתוך התורה במצוות. העידותי בכם היום, את השמיים ואת הארץ. את החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה. ובחרת בחיים, ככה אני ביקשתי, לא התביישתי. אמרתי, אני לא יכול לחזור בתשובה. אני חשבתי שאני נהנה שם. תן לי אותה שמחה. בורא עולם לא נתן לי אותה שמחה. הוא נתן לי עושר, עושר. תנו לי היום 100 מיליארד דולר, אחים ואחיות יקרים. 100 מיליארד דולר, לא שאני אחזור לשם. שאני בוקר אחד לא אניח תפילין במזיד, זה ניסיון בשבילי? זה עם האצבע הקטנה, זה ניסיון? לא אני, כל בעל תשובה, מה אני אעשה עם 100 מיליארד דולר? כמה מיטות אני יכול לישון בלילה? כמה גלידות אני אוכל? נו! אני יכול לדחות, שנזכה לאריכות ימים, את רגע הסוף בשנייה אחת, ואז עם מה תבוא? שכר מצווה בהי אלמא ליכא, בכל העולם אין שכר מצווה אחת. אז במה, על מה אנחנו מבזבזים את החיים שלנו, רבותיי? אחים ואחיות יקרים, אנא, שהקדוש ברוך הוא יעזור ויפתח את הלב שלנו לראות, להבין את אמת התורה, וייתן לנו כוח ללכת בדרך אמת התורה, להציל את חיינו, חיי משפחותינו, חיי כל עם ישראל, אמן ואמן. Mi paz llegara, zaka uvara.